וואו! קורה? לא, סבבה אחי, אבל רק למה הוא הפוך. שישכח. שסקוס! שסקוס! היה פה יד אחי, היה פה יד. היה פה יד אחי, היה פה יד. צריך לעונות אותנו עם הכדורים האלה. אופסייד! אמירה נבדל! הופה, היא מתפרצת. וואו, איזה גול, דביר. היא משפיץ. יאללה, שלב, בוא, תן. וואו. טוב, שלב, יאללה, תן אותה. רק שיקח זמן. למה? שים חוצה. לא. וואו. פינה קרובה גם. לא תגיד. כן. דני, רוצה תה? יש תה. מה, לא? איפה השתי כדורי כוכב האלה? שתי התפוצצו? שבוע שעבר, כשהם החליפו שחקן, לא, צריך להיות עד 8. אז עבר. לא, עד 8 דקות לרוץ. וואו.
יופי. יאללה, קח, ניצחת את המשחק, זיו. יאללה, קורה ובחוץ. גאון. חוץ. וואי וואי. לא יכול לעשות תזוזות. שנייה? זהו, אני לא עבדתי גם, אני רץ למעלה, אני רואה את הכדור אצל דני, ודני נעמד רגע ואתה יוצא. לא הבנתי את הדבר הזה. מה זה הגועל הנפש הזה? כן, לא בא לי להיפת השם. מה אתה עושה? זה שהייתי אתה נכנס בטעם, ככה אתה גם הגוף שלך מקבל את זה. תעקוץ אותה. יפה מאוד. הופה. עבירה שלישית כבר של הצהובים. 3 עבירות פנדל, לא? איזה סיבוב, איזה חלוץ גדול. ו... וואו.
המשחק בחסות אליאור ג'ולרי, התכשיטים הכי טובים בשוק, ודוקטור פישר אישר, זה בדוק. זו אחת ההשקעות הטובות ביותר. חסות זו היא הצעה להשקעה, המלצה להשקעה, וכדאי מאוד שתזדרזו עם זה כי מחיר הזהב רק עולה. כל השקעה שתעשו עם אליאור ג'ולרי היא מכספכם בלבד, וכל הנאה שתקבלו היא הנתכם בלבד. אליאור ג'ולרי, הג'ולרי הכי עילאי שיש, זה בדוק. אתה צודק שהוא הלך, זה מסוכן וזה. לא צריך... אוי. אוי. השבוע הם יחוקקו פה, לא, איך לנטרל אותו. שישב על הרצפה כל משחק, אני מאחר עליו כל פעם עם הברך. נו. לא ירחם אותו. טוב. צ'סקו, גם לך נתתי כזה. תן לו לאמצע. גול. לא. כן. יפה. יפה מאוד. החלפתי את זיגדון. אז אפשר להגיד שעמדתי 2. אבו חגי. שתי ברכיים שבורות. אין לו ברכיים, אבל הוא שוער, הוא אומר שעכשיו שוער מערך על הזמן. יש לו כדורים. וואי! מערך על הזמן. יש לו כדורים. וואי! הוא צילם את זה, הוא צילם את זה. מיכאל חזק? כן. הוא לא צועק. בוא גם? ראיתי אותו עכשיו לפני איזה חודש בעיר. חשבתי הוא כבר לא הכניס גול היום. איזה יום של ניצחון. כבר התחלתי לוותר. אמרתי טוב, זה אחרי 15 הכרעות. יאללה, נתתי לו, מה הוא? שימו עוד איזה 3 דקות.